סיימת תיכון, הצטרפת לסטארט-אפ, התקדמת, מהר, ממש מהר, השקעת, והנה את שותפה. רגע, ומה עם תואר של אוניברסיטה? לעצור הכל? ממש לא. עכשיו באוניברסיטה הפתוחה. לימודים לתואר באוניברסיטה המשתלבים במסלול ובקצב החיים שלך. האוניברסיטה הפתוחה בתפריה. הרבה מעבר לתואר. כוכבית 3500. שומות האלו שהמטה שולה על גדותיו ותקוע וקשה לתפעל אותו כי הוא באמת ברמה ירודה, אז גם יש פתיחה של השיבר, והפתיחה של השיבר היא מזרימה את הכל מהאסלה ברמלה, באלבירה, ועד לתוך שמורת נחל פרת. אתה אומר בעצמך זה מתקן שנבנה לפני למעלה מ-20 שנה, למה בעצם לא משדרגים אותו וגורמים לזה, קודם כל אולי מרחיבים אותו ושיוכל לעמוד בעומס, מן הסתם האוכלוסייה גדלה...